שלום וברכה. יש פה אחד שהיה פה בסדרה שלישית? כן. אני צריך לדבר דברים אחרים. לא, לא הייתה. יש אנשים שהיו, כן. אוקיי, אני אכנס למגילת אסתר. דבר ראשון, מזל טוב לרב אבישי, שלא יכול לבוא היום, שמחתן היום. יהווה גבולו בתלמידים, ויהיה לו הרבה נחת מהילדים ותלמידים שלו. ברוך השם, שיהיה חתונה בשעה טובה ומוצלחת. ולפני שניכנס למגילת אסתר קצת, אז נגיד איזה משהו בפרשת תרומה, משהו קטן. הבעל הטור מביא שבכל מעשה המנורה אין סמך. בכל מעשה בראשית גם אין סמך. למה? סמך זה סמך מן. אין שם השטן. אומר אין שם סמך כי אין שטן. מה הקשר שטן זה סין, זה לא סמך, אז זה מתחלף. אבל באמת הוא רוצה להגיד, באמת זה מה שהוא רוצה להגיד, שאין סמך מן. אז למה? כי במקום נר ובמקום תורה אין שטן. אז עקב זה מה שמדליקים נרות, לבריח את המזיקים בנשמות וכל מיני דברים. זה העניין של הנרות בליל שבת. בכל מיני, כי בלילה בכל זאת יש איזה משהו, עניין של דינים, אפילו שזה שבת. העניין של נרות, לבריח מזיקים, לבריח זה. וגם במעשה בראשית, כי איפה שיש תורה, אז אפילו שזה לא מצוות, מעשה בראשית זה לא מצוות, אבל זה תורה. זה חלק מהתורה, גם הסיפורים של התורה זה תורה, איפה שיש תורה, זה התורה מבריחה כל המזיקים. אוקיי, עוד משהו קטן, מי שלמד קצת רש"י פרשת תרומה, כתוב שלוש פעמים ועשית עליו זר זהב סביב. פעם אחת זר זהב בארון, פעם שני בשולחן, פעם שלישי במזבח. אז רש"י אומר, רש"י מביא את זה מחז"ל, שזה סימן לשלוש כתרים, שארון זה כתר תורה ושולחן זה כתר מלכים, קטע מלכות, ושלא באת אליי, אז אני הגעתי אליך. ומזבח זה קטע כהונה. דיברתי על זה שבת בבוקר בנץ, אני לא התפללתי איתם, התפללתי אחרי זה, התפללתי במקלט אצלי, אבל בבוקר הייתי איתם קצת, אז אני דיברתי על זה. על מה זה השלוש כתרים האלה? קטע תורה, קטע כהונה, קטע מלכות. ומי שמכיר את המשנה בפרקי אבות, יש המשך למשנה. וקטע שם טוב עולה על גביהם. אז איפה הקטע שם טוב פה בעניין? רש"י מביא פה, יש פה שלוש כתרים. איפה הקטע שם טוב? אז מה זה בכלל קטע תורה? קטע תורה זה יהודי תלמיד חכם, צריך לכבד אותו. וזה לא עניין שלך אם הוא לומד לשמה או שלומד שלא לשמה. יש כאלה אומר, הוא נכון, הוא יודע ללמוד. אבל הוא לומד שלא לשמה. הוא לומד בשביל אינטרסים, בשביל כבוד, זה לא עניין שלך. זה עניין של הקדוש ברוך הוא. קודם כל, גם אם הוא לומד בשביל אינטרסים, איך כתוב? לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות, אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. אז באמת רש"י, באמת התוספות מביא סתירה, כי יש סתירה. פעם אחת כתוב ככה, כי חז"ל לומדים את זה, כי בלק הביא קורבנות שלא לשמה, לקלל את עם ישראל, ואף על פי כן יצא ממנו רות, יצא משיח ממנו. אז אתה רואה שאדם עושה מצוות במטרה בכלל לא טובה, השם ישמור, לקלל את עם ישראל. אחי, השם ישמור, אבל בכל זאת הוא הקריב קורבנות להשם, הוא קירב את הגאולה, יצא ממנו משיח. אז אני אמרתי זה תמיד, אני אומר את זה בעניין שלנו פה בארץ, שאמרו אלה, המייסדי הציונות, השמאלנים, הם לא היו צדיקים גדולים, וזה לא היה בדיוק לשמה כל העברית וארץ ישראל, אבל אני אומר, בסדר, אתה מדבר על הרצל וכל האלה, זה לא יותר גרוע מבלק, לא יותר גרוע מבלק, שהקריב קורבנות לקלל את עם ישראל, אבל זה אף על פי כן, מכיוון שהמעשה היה טוב, הקריב קורבנות לשם, יצא ממנו משיח. אמרתי, רואים שעושים מעשה טוב, אפילו שזה כוונות השם ישמור, אבל מכיוון שהמעשה הוא טוב, מקרב את המשיח. אמרתי, גם פה בעניין הזה לא משנה איזה כוונות היה להם, אבל עבדו בשביל ארץ ישראל ועברית לשון הקודש, מכיוון שהמעשה זה טוב, זה מביא את המשיח, מקרב את הגאולה.
אז באמת יש פה משהו מעניין, יש פה קושיה. התוספות מביא קושיה ועוד ראשונים מביאים קושיה. הקושיה היא שמצד אחד זאת אומרת מה שאנחנו יודעים מתוך שלא לשמה בא לשמה, חושבים פשוט, נכון עכשיו אני לומד שלא לשמה, מחר אני אלמד לשמה. אבל בגמרא לא רואים ככה. בלק עשה קורבנות שלא לשמה, מתי זה בא לשמה? אחד מצצאים שלו אחרי כמה דורות יצא רות. אבל זה גם משהו, גם אם... יצא דוד המלך. גם אם אני עושה שלא לשמה, אבל מכיוון שאני לומד תורה ועושה דברים טובים, איזה נכד אחר כך יחזור בתשובה ויעשה לשמה. אז, אבל התוספות שואל ועוד ראשונים שיש הסתירה, שיש מאמר חז"ל הפוך. פה כתוב, תעשה לשמה, שלא לשמה, יש כתוב, מי שלומד תורה שלא לשמה, נוח לו שלא נברא. נוח לו שנפחה שלייתו על פניו. נהיה לו שם המוות. רואים מאמרי חז"ל הפוכים. אז באמת, באמת יש איזה תירוצים אחרים, וגם אפשר להגיד שבמצב נכון לעכשיו זה ככה, אבל באמת זה יביא ללשמה. אבל התוספות, ידוע התירוץ של התוספות, שהתירוץ שהתוספות עונה, תלוי איזה סוג שלו לשמה. אם אדם לומד שלא לשמה בשביל שכר בעולם הזה, בעולם הבא, או אפילו בשביל כבוד, לא נורא. תוך שלא לשמה בא לשמה. מקסימום הנכד שלו יחזור בתשובה. אבל אם הוא לומד בשביל לקנטר, לא בשביל שאני יהיה גדול, בשביל שהוא יהיה קטן. להראות לו שהוא כלום. היו כל מיני אנשים כאלה. רצה להראות לערב שלא יודע מה החיים שלו. כן, היו כאלה, בכל מיני קהילות היו כאלה אנשים מילואים. שידעו ללמוד, אבל לא היו ירי שמיים, לא היה למידות טובות, ורק רצה לבוא לשיעור, להראות לערב שהוא לא יודע מה החיים שלו. יש איזה סיפורים שאולי אני אספר לכם על זה בהזדמנות. בכל מקרה, זה, על זה אומרים, שם המוות, יותר טוב שלא לומד. אז השאלה נשאלת, אנחנו אומרים, תוספות אומר ככה, לקנטר זה לא טוב. אין לך לקנטר יותר גרוע מבלק. יקריב קורבנות לקלל את עם ישראל, ואף על פי כן אנחנו אומרים שזה כן טוב, מתוך שלא לשמה בא לשמה. אז אמרתי, וברוך שכיוונתי לדברי המרשה, רש"י מביא שמואב, מדיין צריך לחסל אותם. מואב זה לא כל כך נורא, למה? כי מואב עשה את זה מהירה. פחד מעם ישראל. מדיין זה היה אידיאולוגיה. מואב פחד מעם ישראל. איי, מה יש לו לפחד? כתוב, אל תצר את מואב. כן, אל תצר, אסור להרוג אותם, אבל היה מותר לשלול אותם, לקחת את ה... לגנוב אותם וזה. בשביל זה היה לו כן ממה לפחד. אז לא עשה את זה מתוך אנטישמיות, מתוך פחד. ולכן זה לא נקרא 100% דקנטר. אבל אמרתי, אבל אנשים שמדברים על הרצל וכדומה, אמרתי, הוא לא יותר גרוע, במקרה הכי גרוע, הוא לא יותר גרוע מבלק. שעדיין, זה לא נקרא לקנטר, הוא רצה לעזור לעם ישראל בראש עקום שלו, היה לו כל מיני תוכניות, אפילו שאני לא יודע מה שרצה, כל מיני דברים, לא מדבר על זה, שרצה לנצר את עם ישראל, אני לא יודע מה, אבל בסופו של דבר הוא רצה לעזור. בראש העקום שלו, לא משנה. אז בשביל זה אי אפשר להגיד שזה יותר גרוע מבלק. ועדיין זה לא נקרא לקנטר, אז עדיין אומרים, מכיוון שהמעשה זה טוב, כי זה ארץ ישראל, עברית לשון הקודש, זה מקרב את המשיח. אוקיי, אני חוזר לזה שיש דבר כזה שאתה לא צריך, אתה לא אחראי, אפוטרופוס, החבר שלך יודע ללמוד, זה קטע תורה, צריך לכבד אותו. אתה לא, זה לא מעניין אותך אם זה כן לשם שמיים או לא לשם שמיים, וזה גם אנחנו לא יודעים. אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אם לשם שמיים או לא, זה אתה לא יודע. זה השם יודע. יהודי תלמיד חכם, אם הוא לא ממש יהודי, יש כאלה תלמידי חכמים, אבל ממש לא מקיים את המצוות באופן רשמי, וסתם יודע תורה מאוניברסיטה שהוא למד, זה משהו אחר. אבל אדם דתי באופן רשמי שאומר תורה ומצוות, גם אם אתה חושב שזה בשביל אינטרסים, זה לא עניין שלך. זה נקרא כתר כהונה. צריך לכבד תלמידי חכמים. עכשיו יש כתר, זה כתר תורה. עכשיו יש כתר כהונה. מה זה כתר כהונה? בנם של קדושים. כמו אלה צצאים בן אחר בן של אהרון הכהן, צריך לכבד אותם. רואים, משה רבנו היה התלמיד חכם הכי גדול, נותן התורה. אבל זה לא הולך
והוא רצה שבניו ירשו את גדולתו. הקדוש ברוך אומר, לא, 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 תורה זה לא ירושה. התלמיד שלך, הוא יודע, הוא ייקח את המקום שלך. זה לא הולך בירושה. אבל אהרון הכהן, למה? כמו שרבנו היה רב, ראש ישיבה, זה לא הולך בירושה. אחיו, זה אחיו אהרון הכהן, הוא היה אדמו. הוא ככה מתלבש יפה לכבוד ותפארת, מברך, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. זה אדמו"רות, זה הולך בירושה. עד היום, כל הצצאים שלו, בן אחר בן, משמשים בתפקיד הזה. אז זה כן הולך בירושה. אז מה אני רוצה להגיד? זה כתר כהונה, במילים אחרות, זה פנשק, בנן של קדושים. בנן של קדושים. אפילו שהוא לא צדיק, אבל הוא בן ונכד של איזה צדיק, צריך לכבד אותו. זה כתר כהונה. אחרי זה יש כתר מלכות. כתר מלכות הוא לא מפורסם לתלמיד חכם, והוא לא דווקא בנן של קדושים. סיפרתי גם בשבת, סיפרתי גם את הבדיחה, שהיה במבול שם, אז היה בתיבת נוח, שאמרו שאם יהיה באמת מבול, הם לא האמינו שיהיה מבול, אבל אם במקרה שכן יהיה, גם אנחנו ניכנס לתיבה. לא, אתם לא יכולים, בלי אישור אי אפשר להיכנס. והשם שם שם דובים ועריות וכל מיני דברים, וכל אחד צריך להראות כרטיס. אין לו כרטיס, הוא לא יכול להיכנס. ודבר ראשון בא הצדיק הכי גדול, נוח, בא עם כל הגלימה וכל הזה. האדם היחיד שכתוב בתורה עליו צדיק, צדיק תמים. הוא בא עם כל הגלימה וזה, מכניסים אותו. אחרי זה בא ראש הישיבה הראשון עם הצילינדר ופרק, זה שם בנוח, ראש ישיבה הראשון, וגם כן מראה כרטיס ומכניסים אותו. אחרי זה בא יפת, אדם אינטליגנט, הולך עם הג'נסבום, איש עסקים, לא ראש ישיבה, לא רב, אבל הוא אדם ישר, אדם בסדר, מכניסים אותו. אחרי זה בא חם, הוא בא עם התלבושת שלו, הולך מכנסיים קרועות כאלה, עם כל זה, אדם עבריין וזה. מכניסים אותו גם. ואז החבר'ה מתחילים להשתולל. חם, אימנו הייתם, הוא היה איתנו בכל השטויות שלנו. אומרים להם, שקט, זה בנן של קדושים זה. זה הבדיחה. בכל מקרה, אז יש קטע תורה וקטע כהונה. עכשיו אנחנו עוברים לקטע מלכות. מה זה קטע מלכות? הוא לא מפורסם דווקא לתלמיד חכם. הוא גם לא בנן של קדושים. אבל מה שכן, הוא קיבל איזה מינוי. המינוי יכול להיות רב, אדמו"ר, ראש ישיבה, ראש ממשלה, חבר כנסת, שר, לא משנה מה. אפילו קל שבקלים, כיוון שנתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא אביר שבאבירים. כשאדם מקבל איזשהו תפקיד בעם ישראל, ולפי ההלכה זה דבר לא נעים שאי אפשר להגיד את זה לכולם, גר צדק, אם הכל שצריך לקרב אותו, ואהבתם את הגר, ואסור להציק לו, והכל, אבל אסור לתת לו שום מינוי. לא יכול להיות מלך בטוח שלו, לא רב, אפילו גבאי בבית הכנסת הוא לא יכול להיות. צריך לעשות את זה בכבוד שלא ייפגע, אבל למעשה זה בעיה. אז מה אני רוצה להגיד? יש דבר כזה שנקרא קטע מלכות, שמכיוון אפילו שהוא כלום, אין לו זכות עצמו ולא זכות אבות, אבל ברגע שקיבל תפקיד, מקבל כוח. כיוון שזה נקרא קטע מלכות. וזה מה שאנחנו רואים פה. אהרון זה קטע תורה, והשולחן זה שולחן מלכים, שזה קטע מלכות. באמת האדמו"רים גם כן עושים טיש כזה, עושים כזה טיש. טיש זה שולחן. שולחן זה קטע מלכות, והמזבח זה קטע כהונה. אז איפה נעלם הקטע שם טוב? ומה זה בכלל קטע שם טוב? שם טוב זאת אומרת, הוא לא מפורסם לתלמיד חכם. הוא לא בנן של קדושים, אין לו גם תפקיד מסוים, אבל הוא יהודי ירא שמיים. הוא יהודי שכולם יודעים שהיהודי הזה הפשוט הוא ירא שמיים גדול. לפעמים יש אנשים פשוטים, עמך, הוא לא עושה מעצמו כלום, הוא לא יודע ללמוד, הוא לא רב, הוא לא בנן של קדושים, אבל היראת שמיים שלו, הענווה שלו, מה שיודע הוא עושה במסירות נפש, מה שלא יודע, לא יודע. זה יותר מהכל. על זה נאמר באמת העיקר הלב. יש כאלה שאומרים, ששואלים אותם למה לא שומר שבת, וזה אומר העיקר הלב. אני אומר להם, היה ינקלה אמר לי שמוישי רצה להרביץ לי. אני שואל אותו, איך אתה יודע? כי הוא הרביץ לי.
אם היית רוצה, היית עושה את זה. אם אתה לא עושה את זה, סימן שאין לך לב. העיקר הלב זה נכון. חזל אומרים את זה, רחמנא ליבא בעי. אבל אם אתה לא עושה את זה, כנראה שאתה לא רוצה. נכון, זה מי שנאנס, מי שאין לו כוח ליישם את זה, הוא רוצה ולא יצא לו, נאנס, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה, כי באמת העיקר הלב. אבל אחד שיש לו את היכולת ליישם ולא מיישם, סימה שהוא לא רוצה. אז לכן מה שרציתי להגיד, אז בדרך אני מדבר אבל על אנשים שבאמת באמת לא יודעים, הוא פשוט לא יודע, אבל מה שהוא יודע הוא עושה במסירות נפש. הוא לפעמים יותר חשוב מאדמו"רים גדולים ברבנים גדולים, כי הענווה שלו והפשטות, ועל זה דיבר הרבה הבעל שם טוב. הבעל שם טוב, העניין של הבעל שם טוב הוא עבד חזק על העניין הזה של העיקר הלב. ודיבר על זה הרבה, והיו מצד אחד אנשים תלמידי חכמים גדולים ומקובלים, הבעל שם טוב הוריד אותם. למה? כי הסתובבו בגאווה. ומצד שני היו כאלה אלפבטים, כאלה אנשים פשוטים, עמך שלא ידעו מהחיים שלהם, אבל שם טוב הרים אותם. ולמה? כי העיקר הלב. אבל שם טוב ראה בהם ברוח קודשו שהם אנשים הכי פשוטים, אין להם שום גאווה. בשמיים זה באמת הכי חשוב. ולכן קוראים לו אבל שם טוב. כי זה נקרא קטע שם טוב, עולה על גביהם. זה יותר טוב מלדעת תורה, יותר מבנשק, יותר ממלכות. זה שהוא יהודי ירי שמיים. ולכן, מכיוון שהבעל שם טוב עבד על העניין הזה, קוראים לו, בשביל זה קוראים לו בעל שם טוב. זה מה שכתוב, קטע שם טוב עולה על גביהם. אז אני אספר על זה סיפור. ותזכירו לי שאני רוצה לספר סיפור על העניין של לקנטר גם כן. יש סיפור על הרבי למלך שהיו עושה את שלו בחודש אדר, באמת חפה לפדר. היה יהודי, הרבי למלך כמו בעל שם טוב גם כן היה ככה. אנשים גדולים, אבל היה להם גאווה, אז הוא הוריד אותם. אנשים פשוטים, אפילו שלא ידעו כלום, הוא הרים אותם. ראיתי עולם הפוך למעלה. נכון? עליונים למטה ותחתונים למעלה. אז על זה, מה שאומר הרב, אז אני אמרתי, אני אומר תמיד דבר יפה. אתם מכירים, בליל שבת, פתאום, הרבנים ישים פה, אנשים פשוטים, איך אומר קרלבך, אומר הוא היה בכותל, ורואה שם תלמידי חכמים גדולים, ורואה אנשים איזה קוקו, איזה משהו, כל מיני אנשים שנזכרו פתאום שהם יהודים. אז עשה את השיר הזה, פאר וכבוד נותנים לשמו, זה היה תלמידי חכמים. אחרי זה אומר, צהלה ורינה לזכר מלכותו, נזכרו פתאום שהם יהודים. אבל אומר בשמיים אני לא יודע מי יותר חשוב. אז עשה את השיר הזה, אתם מכירים את השיר הזה? כן? אז אני אשיר את זה דקה. פאר וכבוד נותנים לשמו, נותנים לשמו, פאר וכבוד נותנים לשמו, נותנים לשמו, פאר וכבוד נותנים לשמו, נותנים לשמוע, פאר וכבוד נותנים לשמוע, נותנים לשמוע, צהלה ורינה לזכר מלכותו, צהלה ורינה לזכר מלכותו, אוקיי, זה העניין מה שדיברנו, לזה המלכותו. לפעמים אי אפשר לדעת מי יותר חשוב. אז מה רציתי לספר, הסיפור של רבי למלך. לקנטר אחר כך.
הסיפור הוא ככה, היה יהודי פשוט שנסע לרבי אלימלך, מהיהודים הפשוטים שלא ידע מה החיים שלו, אבל הוא ידע אמונה צדיקים, יהודי פשוט. הוא היה לו חתן עם הכסף שלו, הוא קנה חתן תלמיד חכם. היה לו חתן תלמיד חכם, שהחתן היה באמת תלמיד חכם וישב ולמד בחדר 24 שעות וחמיב תמך בו. והוא שמע, וחמיב תמיד אומר לו, הפשוט הזה, העמך, תבוא לרבי אלימלך, יש לו רוח הקודש וזה. לא רוצה, אני יושב ולומד, אני לא צריך רבי וזה, עד ששכנע אותו. אז עכשיו, כשהוא שמע שיש לו רוח הקודש, הוא חשב, בטח הוא יודע שאני יושב ולומד בחדר 24 שעות, איזה קבלת פנים הוא הולך לעשות לי. וואו, וכשהוא מגיע לליז'נסק, הוא בטוח שהוא יגיע, הוא יראה שם מנורות ודברים, שרבי אלימלך, כל התלמוד תורה ישלח לקבל את פניו, איזה כבוד הולכים לעשות לו. שום דבר, לא מנורות ולא כלום. נכנסים לרבי אלימלך, בליל שבת הגיעו ביום שישי, אחרי התפילה, חמיב הולך להגיד שבת שלום. הוא אומר לו ליהודי הפשוט הזה, שלום עליכם, וואי, איזה כיף לראות אותך. אחרי זה הוא מגיע, שואל אותו, במקום להגיד לו שלום עליכם, התלמיד חכם הגדול, אומר לרבי אלימלך, רבייט, זה כוונה יהודי, מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה זה השאלה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא יודע. מה אומר הקדוש ברוך הוא? וכזה לא עונה. שבת בבוקר אחרי התפילה, זה חוזר על עצמו עוד הפעם. חמיב עובר, שבת שלום, וזה, יהודי פשוט כזה. והוא מתקרב, רבייט, מה אומר הקדוש ברוך הוא? אחרי זה מוצאי שבת, שהולכים להגיד שבוע טוב, עוד הפעם. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אומר, אני לא יודע, לא יודע. אומר, אני אגיד לך. כתוב בפסוק ככה. כתוב, אם יסתר איש במסתרים, ואני לא אראנו נעים השם. מה הכוונה בפשטות? גם אדם אומר, אני אעשה שטויות, אף אחד לא רואה, אבל אני לא רואה. נעים השם, זה מה שאומר השם. פירש את זה הרבי למלך אחרת. אם יסתר איש במסתרים, את שומע? עד אברך יושב ככה, אומר לו, בחדר, יושב ולומד 24 שעות. אבל יש בעיה אחת, ואני, לא הרינו, לא רוצה לראות אותו. נאום השם, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, שמעת? ואז הוא הבין, ואז הוא התחיל לחזור בתשובה להבין, שלא שווה כלום, אם זה הכל גאווה. ועוד סיפור כזה, דומה, היה עם השואל עם משיב. השואל עם משיב, רבי יוסף שאול נטזן, בעל שואל עם משיב, הרב של למברג, היה מהרבנים הכי גדולים בגליציה לפני 130-40 שנה. והוא לא היה חסיד, אבל הוא היה באזור חסידי, הוא היה רב באזור חסידי. ולמברג, כבר בזמנו זה כבר היו כולם חסידים. הביא אותו כי הוא היה רב גדול, תמיד חכם, מגדולי הפוסקים. זה סיפר השואל עם משיב בעצמו, סיפר את זה. אומר, אני הגעתי לשם, הם היו חסידים, ואני ראיתי שהם לא כל כך לומדים, הם יותר חסידות, וזה, התחלתי לעשות להם שיעורי תורה והכל. בקיצור, ואחרי שנה, שנתיים, הבנתי שהם כבר יושבים, לומדים, הבנתי שעקרתי מהם את החסידות. פתאום הגיע איזה אדמור לשבת שם, שזה היה רב מותחה מקרמניץ, הוא היה הבן של רב מיכאל מזלוטשף, היה צדיק גדול מאוד. ואז ראיתי, אני בא לבית הכנסת הגדול של העיר, אף אחד לא נמצא, כולם הלכו להתפלל עם האדמו"ר הזה. הבנתי, איפה כל העבודה שלי? בקושי נשאר לו מניין מצומצם, בשביל הכבוד שלו השאירו לו מניין. בסדר? מה אני אעשה? בשבת בבוקר גם כן התפלל עם המניין מצומצם. עכשיו, רמות לכם מקרה מצאי ידוע שהיה לו קול, התפילות שלו היה בנעימות כזה, אמרו שזה קול של גן עדן משהו, היה מעליב את האנשים, מכניס אותם לאווירה, ממש אמרו שזה מן השמיים, היה לו נעימות כמו של המלאכים. ואומר, אחרי שהוא התפלל, הוא הלך לראות מה אומרים עליו, על התפילות שלו, אני חייב לראות. באמת זה היה באמצע נשמת כל חי, וואי, איזה נעימות. אומר, אני אמרתי, אני לא תמים. אני בטוח שיש לו בפה, כי הוא היה שם את הטלית על עצמו, שלא רואים אותו. כנראה כי הוא לא רצה שיראו את ה... אמר, כנראה שהוא שם בתוך הפה, מכניס איזה כלי שיר, מכניס שמה.
שלא יראו. וזה הנעימות, זה לא מלאכים ולא גן עדן, הוא שם איזה משהו, כלי שיר בפה. אז אני ניגשתי, בתור רב העיר, לא יכלו להגיד לו כלום, ניגשתי אליו, הרמתי לו את הטלית, ואומר, אני לא יודע מה שראיתי, אבל מה שאני יודע, מצאתי את עצמי בחוץ, התעלף ופשוט העירו אותו, הוא ראה שם דברים נוראים. אבל אומר, כבר הבנתי שזה לא מה שאני חשבתי, אבל אומר, עדיין היה לי מעניין. אז אומר, לא היה לי מתאים ללכת לתי שלו ומשהו, אבל בסדה שלישית היה חושך, כי בסדה שלישית לא היה חשמל, הרי בזמנו לא היה חשמל, מטבע הדברים, בסדה שלישית היה חושך, היו שרים בחושך, שירי דביקות והכל בסדה שלישית. אז הלכתי לסדה שלישית, ונכנסתי, רציתי שלא יראו שאני בא, כי לא יתאים לו שיראו שהוא מגיע לאדמו"ר הזה. אז הוא אומר, אני נכנסתי. ופתאום, הוא לא ראה אותי כי היה חושך, אבל הוא ראה ברוך הקודש. אמר ככה, אומרים את זה בהודו, החסידים אומרים את זה, את ההודו יאמרו גאולי השם, אבל שם טוב תיקן להגיד את זה בליל שבת. כתוב שמה, יורדי הים בניות, ואז אומר רב מותחם מקרמניץ בסדה שלישית, יורדי הים זה ים התלמוד, תלמידי חכמים גדולים, למדנים, אבל הבעיה זה בעניות, יש אני, יש אני. אומר עושי מלאכה, כל המלאכה שלו, כל העבודה שלו הולך למים רבים זה הקליפות. ואז הוא אמר, הוא לא ראה אותי, והבנתי שאין פה עוד תלמיד חכם, כי הם היו אנשים פשוטים, הבנתי שהוא מדבר אליי. ואז הוא אומר, אני לא נהייתי חסיד, אבל כבר אני לא מתנגד. אז זה העניין שאדם יכול לעשות הרבה, אבל אם זה בעניות, לא הראינו. ואני אספר את הסיפור של לקנטר. הסיפור של לקנטר זה ככה. אתם מכירים שיש דבר כזה, שהאדם יושב בימי אמו, והמלאך מלמד אותו כל התורה כולה. כן? מכירים? עכשיו, איך הוא שוכח? המלאך בא וסותרו על פיו, מקובל בעולם שעושה לו ככה, לא משנה מה, סותרו על פיו והוא שוכח. זה דיבור כשלעצמו, אז אם אתה רוצה שהוא ישכח, בשביל מה אתה מלמד אותו? התירוץ הוא פשוט, התורה זה דבר רוחני. גם אם יש לך ראש הכי טוב פרופסור, אתה לא יכול לקלוט את זה. אז מה, אבל מכיוון שאנחנו כבר ידענו את זה פעם, גם ממעמד הר סיני, וזה לא מספיק, גם מה שלמדנו עם המלאך, סך הכל שכחת, אפשר להיזכר, שלומדים, אפשר להיזכר. זהו, אבל אם לא היה בראש בכלל, זה לא היה שייך. אז יש כל מיני סיפורים במהלך השנים, אני אספר אחר כך, אם יספיק לי זמן, ואולי סיפרתי את זה פעם פה, על סיפור שהיה גם פה בארץ עם יהודי שעדיין חי בנתניה. יהודי מנדל, אני מכיר את כל המשפחה שלו, שהיה סיפור איתו לפני, הוא היום 70 פלוס, מתי שהוא נולד. אבל הסיפור שאני מספר עכשיו, זה היה בערך לפני 140 שנה עם הסבא מרדשיץ. היה גם כן איזה עיירה, היה שם איזה רב, הרב היה תלמיד חכם גדול וצדיק, אבל היה גם סיפור כזה שהמלאך לא נתן לו זה, והוא היה עילוי ברמות, והרב לא היה ברמה שלו, אבל הרב היה ירי שמיים, הוא היה גבטן, הוא למד תורה לקנטר. אז תמיד הוא אהב לבוא לשיעורים ולהראות לרב שלא יודע מה החיים שלו, וממש עשה לו צרות, הציק לו, ממש הציק לו. ואז הרב נסע לסבא מרדשיץ, היה בעל מופת גדול מהאדמו"רים הגדולים לפני 150 שנה, התלמיד של החוזה מלובלין, ונסע אליו, מה אני אעשה? פשוט הוא יורד לי לחיים, לא נותן לי לנהל את הקהילה, מראה כל הזמן לכולם שאני כלום, שהוא יותר ממני. אז אמר, תביא אותו אליי. עכשיו, הוא אמר לו, אתה רוצה לנסוע איתי לרבי מרדשיץ? הוא היה כזה גבטה, אמר, כן, אין לי בעיה עם הרבי מרדשיץ, אני אראה לו גם כי שלא יודע מה החיים שלו. אז הוא אמר, הרבי מרדשיץ הוא אדמו"ר, לא יודע אם הוא יודע ללמוד גמרות, הוא לא היה מפורסם בעניין הזה, אבל הוא היה מפורסם בקבלה, שהוא יודע קבלה וזה, והבן אדם הזה, הוא ידע קבלה גם כן. אז הוא בא עם איזה זוהר מוקשה מאוד, איזה קטע בזוהר שזה לא ברור, אומר, אני רוצה לבחון אותו. ובא עם הזוהר הזה, ורצה להתחיל לבחון את הסבא מרדשיץ. הסבא מרדשיץ כבר לפני שהוא התחיל עם הזוהר, אומר לו, תשמע טוב. אומר, יש הסיפור שלומדים עם המלאך.
והמלאך אחרי זה משכיח לו את זה. אומר, אבל מכיוון שזה שר השכחה, מה השם של שר השכחה, זה אתם מכירים? אומרים את זה במוצאי שבת, פורה דרכתי לבדי, פורה שר השכחה, יש איזה שם אחר, גם כשגם אומרים את זה, עוד איזה שם. לא משנה. אז הוא אומר, אז מכיוון שהוא שר השכחה, גם הוא יכול לשכוח. היה אחד שלא רצה להתגייס, הוא רצה להשתמט. אז הוא אומר, שמה, יש לי בעיה, יש לי מחלת השכחה. אז הפסיכיאטר בצבא שואל אותו, מה זה יש לך מחלת השכחה? אתה יכול להסביר את עצמך? הוא אומר לו, מה רציתי להגיד? שכחתי. אז בקיצור, הוא אומר, מכיוון שהמלאך הוא שר השכחה, גם הוא יכול לשכוח. ועכשיו תגיד מה שרצית להגיד מהזוהר וזה, הוא יותר לא זכר כלום, א' ב' וכלום לא זכר יותר. אוקיי, אני אסיים באמת עם הסיפור הזה שקרה פה בארץ. אני דיברתי בעצמי עם המנהל רוחני שלו, שהוא כבר לא חי, רבי שטרנברגר, רב חמאל שטרנברג, שהוא הכיר אותו. זה היה בתקשורת בזמנו, לפני 70 שנה פלוס. אבל אני בעצמי שמעתי את זה מהמנהל הרוחני שלו, אני יודע בדיוק איפה הוא למד, בנחלת שיבה בירושלים, אני מכיר את כל החברים שלו, הכל. הילד הזה נולד, ובאמת התחילו ללמד אותו א', הוא אומר ב', ג', ד', הכל. אז הוא, איך הוא יודע? אז הוא התחיל בראשית, הוא אומר, ברא אלוקים, ילד בגיל שלוש, את השמיים. אז הוא אומר, אולי הוא יודע משניות גם. הוא אומר, מהמתי? הוא אומר, קורין, את שמה בערבית, ככה גמרות, בזוהר, הכל הוא ידע. זה סיפור אמיתי. ואז הביאו אותו לרבי מבלז, זכרונו לברכה, והוא סגר את עצמו איתו בחדר, ולא יודעים, ברחוב אומרים שהוא נתן לו סתירה ככה, והוא שכח. אבל המשפחה אומרת שהוא לא שכח, הרב מבלז אמר לו, אל תדבר. איך אפשר להגיד לילד בגיל שלוש, אל תדבר? בסדר. והגיס שלו אמר לי שהוא יודע, ברור שהוא יודע כל התורה עד היום. הוא אומר, כי לפעמים הוא מדבר איתו דברים והוא הכל יודע. בכל מקרה, משהו מעניין, הרב מקוממיות, זכרונו לברכה, הגיע אליו מקוממיות, יש בגמרות שיש שם חילופי גרסאות. והוא רצה לדעת איזה גרסאות אמיתיות ואיזה לא. אמר, הרי הוא יודע, מה שהוא יגיד, זה נכון. הוא אומר, זה סיפר לרב שטרנברג, שהרב מקוממיות אמר את שני הגרסאות, שהילד אמר את שני הגרסאות. זאת אומרת, גם על חילופי גרסאות אומרים גם כן אילו וילד יבל קמחיים. ואני אסיים באיזה משהו קטן, היה רבי שיה ברבי משה, זה התמונה של העכברים. כן, אתם מכירים התמונה ששמים נגד עכברים. אבל רבי שיה מקרסטי, רבי שיה שטיין, רבי שיה ברמוי שלא... לא שמעת מה אף פעם על זה? שיש עכברים, מה? מה? לא, לא, זה אמיתי, זה אמיתי, כן, זה ממש אמיתי. זה בדוק ומנושא. אני עוד הכרתי אנשים שהכירו אותו, היה קודש קודשים, היה בהונגריה, ועל מופת גדול מאוד, הוא נפטר תברש פזיין, היה מאוד פופולרי. אלפי מופתים היו עליו, ועד היום אנשים, אלפי אנשים נוסעים לציון שלו ורואים ישועות גדולות שם. הוא היה בעל הכנסת אורחים גדול. הוא ממש היה אצלו לאכול ולשתות ולישון 24 שעות. הוא לא היה מפורסם לתלמיד חכם. יכול להיות שכן היה. הוא לא היה מפורסם לתלמיד חכם. היה מפורסם לצדיק גדול. לא היה מפורסם לתלמיד חכם. אז הסבא שלי, רב שאול ברכה, הרב מקשו, מה הוא אמר? אמר שהחתם סופר כותב בספרים שמי שלא תלמיד חכם לא יכול לזכות לרוח הקודש. אמר, אם היה רואה רב שיה לקרסטירר, לא היה כותב ככה. כי באמת זה לא תלוי כמה אתה יודע ללמוד. נכון, אדם צריך ללמוד, זה כן. אדם שלא לומד לא יכול לזכות לכלום. אבל אדם שלא מעביר את הזמן לבטלה, לומד, יודע מה שהוא יודע, תלוי בכישרונות מה שהשם נתן לו. אם אדם מתנהג כמו שצריך, יכול לזכות לרוח הקודש. וכל אחד צריך מה שהוא צריך, לא מה שהחבר צריך. לך לך, כל אחד מה שאתה. הרב רב זושה אמר, לא יתבעו אותי למה לא הייתי זושה, למה לא הייתי לי מלך. אומר הרב אלימלך, עד ביד המשיח יש אנשים, התיקון שלהם נסעת ונתת במונה. כל אחד צריך להתנהג ביושר, לקבוע עתים לתורה, ולא לבטל את הזמן, והשם יעזור שנזכה לקבל את התורה מהאהבה, בעזרת השם.